מתנו רחם מבוערת אש ובפנים שקט שם הרבי מלמד את הילדים את האלף בית שם הרבי מלמד את הילדים נו תגיד את האלף בית אני זוכרת רק שכשהבן שלי נולד וקנינו לו בומה ותליתי על המיטה הייתי תמיד מפעילה את הבובה הזאת כפי נראה זה משהו באופן טבעי אני הייתי מאוד מעורב עם הבנים שלי מאוד אהבתי לטפל בהם, להתעסק איתם, לספר להם אז החלטנו לעשות תיאטרון בובות קנה סט של בובות אומר, אנחנו נעשה בבית תיאטרון בובות. בסדר, אני לא בעסק. לא חשבנו על משהו מקצועי, חשבנו על משחק ילדים. הוא ביקש רק ממני, תתפרי לבובות האלה בגדים, שזה ייראה קצת יותר טוב. אז תפרתי את הבובות, הוא אומר, אולי תעשי גם איזה תפאורה, משהו, צריך זה וזה. סידרתי גם את זה. עשיתי על גז. תורה למעלה. אני בצד. בכלל לא מתערבת. לקחנו, היה לנו דג, אז עשינו את דג הזהב. והיא התחיל לעשות חזרה, ואני ישבתי ממול, וכל הזמן התערפתי. תשמע, הפסיקה אותי כל הזמן, וזה מאוד סבל אותי. לא ככה, לא, זה לא בסדר. לא, אתה צריך לעשות אחרת, לא, זה לא... כל הזמן הערתי לו הערות עד שהוא התעזבן. הוא קם אומר, תעשי את. אני סבלתי מאוד על מות אמי עד היום שהגעתי לאושוויץ. פה גמרנו. פה לא סבלתי יותר. פה הייתי גאה את אמא שלי. לא הכניסו לתאי הגזים. אמא שלי מתה. את אמא שלי קברו. וישו שבעה אחריה, והיה 30. אתה מבין את ההבדל?